תוכנית התגמול מבית מילוקן מתגמלת במיוחד, וכשיצרנו אותה שאלנו את עצמנו מה בעצם אנשים מחפשים בתוכנית תגמול. מה יניע אותך לשתף יותר ויותר לקוחות בפתרונות הנהדרים שלנו? אנחנו מבינים את הצורך שלך בתזרים הכנסה מהיר, יציב ומשמעותי. אנו גם מבינים שהיית רוצה ליהנות מהכנסה שכזו ללא התניות, הגבלות או תשלום של מנוי חודשי כלשהו. את כל המרכיבים הללו תמצא בתוכנית התגמול פורצת הדרך שלנו, שאגב גם אלו שלא אוהבים למכור או לשווק יכולים ליצור לעצמם הכנסה הולכת וגדלה. נתחיל עם מספר הגדרות בסיס חשובות. לקוח הוא אדם או עסק פרטי שרכש את חבילת המוצרים והשירותים שלנו בעלות של $999. לקוח מוסמך הוא לקוח המייצר תנועה אורגנית באמצעות שירות מפנה הוידאו לאתר החברה. ממליץ הוא כל לקוח שביצע מחירה אישית אחת מהפניות שייצר לאתר החברה. ומפיץ הוא לקוח שביצע 2 מחירות אישיות כאלו. כלקוח אינך ממוקם בלוח המכיל 6 תאים בו ישופצו לקוחות חדשים. לקוח שהופנה על ידך יסומן בצבע כחול, ולקוח שהופנה על ידי לקוח אחר וימוקם בלוח שלך יסומן בצבע כתום. בדוגמה הראשונה ניתן לראות שחלקת את הרעיון והמוצרים שלנו עם 6 לקוחות באופן אישי, שבחרו אף הם להיות לקוחות של חברת מילוקן ומוקמו בלוח שלך. סגרת סייקל ולכן מילוקן תתגמל אותך באופן חד פעמי $2,000, ובנוסף תרחיב את חבילת הבונוס שלך בגין המוצרים והשירותים שלנו ל3 שנים ממועד סגירת הסייקל. כעת נתמקד בלקוח מספר 1 הממוקם בלוח שלך. הוא עדיין לא הפנה לקוחות ישירים לחברת מילוקן, לכן בלוח שלו מסומנים לקוחות 3 ו4 שלך בכתום. ברגע שכל אחד מהם יפנה 2 לקוחות לחברה, שותף מספר 1 שלך יסגור סייקל ויקבל תגמול חד פעמי של $2,000, ובנוסף הרחבת חבילת הבונוס ל3 שנים ממועד סגירת הסייקל, למרות שהוא עדיין לא הפנה באופן אישי לקוח אחד לחברה. על מנת שתגמול זה ייכנס לתוקף, באחריות הלקוח שטרם הפנה לקוחות לחברה ליצור תנועה אורגנית של גולשים לאתר החברה באמצעות שירות מפנה הוידאו שלי. פעולה קלה ופשוטה שכל אחד יכול לבצע לאחר צפייה בסרטון הדרכה על השירות. בנוסף, כחונך ישיר של לקוח מספר 1 תהנה מתגמול של $250, והחונך הישיר שלך יתוגמל $50 נוספים. לאחר שסגרת את הלוח הראשון שלך, נוצר לך לוח חדש במערכת שבו ימוקמו לקוחות חדשים וכל הלקוחות הישירים שלך שסגרו סייקל בעצמם ועוקבים אחריך. בדוגמה שלפנינו ניתן לראות את לקוח מספר 1 ממוקם בתא השמאלי. לקוח מספר 7 שלך החליט להצטרף לחברה ונרשם במקום הפנוי הבא משמאל לימין, ובמקרה הזה במקביל למספר 1. לקוח מספר 2 שלך מהלוח הקודם סגר במקביל את הסייקל הראשון שלו, ולכן גם הוא עוקב אחריך ומתמקם בלוח החדש שלך בתא הראשון הפנוי משמאל לימין. במקרה שלנו ניתן לראות שלקוח מספר 2 ממוקם מתחת ללקוח מספר 1 ועוזר לו לסגור סייקל. ברגע שלקוח מספר 1 שלך משתף לקוח נוסף בתוכנית, ובמקביל לקוח 7 משתף 2 משלו, אתה סגרת סייקל נוסף, למרות שבלוח הנוכחי צירפת לקוח אחד בלבד באופן אישי, לקוח מספר 7. עוד $2,000 לך, $250 לחונך הישיר שלך, ו$50 לחונך שלו. וכמובן נמשיך להרחיב את חבילת הבונוס שלך ל3 שנים ממועד סגירת הסייקל. תוכנית ה-Follow Me מסייעת לך לסגור לוחות בקצב מהיר הרבה יותר. מה קורה במצב לדוגמה בו הלקוח היחיד ששיתפת בתוכנית סוגר לוח לפניך? נכון, הוא ממוקם פעם נוספת בלוח הנוכחי שלך במקום הפנוי הראשון משמאל לימין, וברגע שהוא סוגר את הסייקל השני שלו, אתה מקבל אוטומטית סייקל ופעמיים את בונוס החונך הישיר שלך.
אחד היתרונות הבולטים בתוכנית שלנו היא שזרימה לא גדולה של לקוחות יוצרת עבורך תזרים הכנסה חודשי מהגבוהים שנראו אי פעם בתעשייה. במידה ותיווצר זרימה של 6 לקוחות חדשים בכל חודש בלוח הנוכחי שלך, הרי שתסגור סייקל ותהנה מההכנסה החודשית של $2,000. במידה ותיווצר לך זרימה של 30 לקוחות חדשים בלבד בכל חודש, ב5 לוחות שונים, הרי שתסגור 5 סייקלים ותהנה מהכנסה חודשית של $10,000. וכשתיווצר לך זרימה של 90 לקוחות חדשים, נשאיר לך לעשות את החשבון בעצמך. רק חשוב לזכור שבשל תכונת ה-follow me, תידרש להרבה פחות לקוחות על מנת להרוויח יותר. וכמובן שלא הצגנו בחישוב את בונוס החניכה הישירה והעקיפה. עם מוצרים מדהימים ותוכנית תגמול מהפכנית שכזו, כל שעליך לבדוק הוא מי עדיין לא כאן. לא הכי אוהב לשווק? רק במי לא כאן, כל לקוח יכול לסגור סייקל במידה וטרם הפנה לקוחות ישירים בעצמו. כל לקוח יוצר לעצמו נכסים מניבים באינטרנט באמצעות השירותים והמוצרים שלנו. כל חבר ייהנה מבונוס שיתופי המגיע מהכנסות מפרסום במיזם שיקבע ויפורסם בהמשך. חשוב לזכור שההכנסה הפסיבית בתוכנית מי לא כאן נוצרת לך ככל שקבוצתך הולכת וגדלה. תגלה שסייקלים נסגרים עבורך גם כשרמת המעורבות שלך היא נמוכה או לא קיימת כלל, אם כי תמיד צריך לדעת שאלו שעושים יותר לעולם ירוויחו יותר. במועד השקת התוכנית הרשמי בינואר 2013 תתווסף מטריצת תגמול חודשית אשר תאבד את הכנסתך הפסיבית החודשית כתוצאה של שדרוג מוצרי הבסיס בחבילה או חידוש שלהם, כמו גם מחירה של אחד המוצרים והשירותים שלנו באופן בודד, מה שייצור גם עבורך הכנסה נוספת ברשת. בנוסף, מי לא כאן תשיק תוכניות בוטיק איכותיות נוספות בתחומים מבוקשים אשר יבססו את הכנסתך החודשית לאורך זמן. אז מהו הצד הבא שלך? הרשם לתוכנית כלקוח דרך האדם שהפנה אותך לצפות בסרטון הזה. עשה שימוש במוצרים והשירותים המתקדמים שלנו, ובדוק מי עדיין לא כאן, ושתף גם אותו במוצרים והחזון המלהיבים שלנו. תודה ובהצלחה.